התחושה של שניים, שלושה משרי הקבינט בעצם, היא שיש לנו שורה של משברים שבכלל לא מטופלים. עכשיו שוב, דיברנו קודם על אידיאולוגיה. יכול להיות פתרון ימני, יכול להיות פתרון שמאלי. אבל צריך להגיד אמת וצריך לדבר על מה עושים. ובעצם יש לנו מצב שאין אופק כלשהו לעזה, אין התמודדות עם החשש העמוק מאינטיפאדה שלישית כזו או אחרת ביהודה ושומרון. אין התמודדות עם המשבר העמוק עם ארצות הברית שהולך מחריף. אין התמודדות עם בעיה של חלק מהמנהיגים הערבים שהיו איתנו ולאט לאט אנחנו מאבדים אותם. ואין טיפול שיטתי בעוטף. בני גנץ היה צריך לכפות על נתניהו את הדיונים גם עם העוטף בדרום וגם עם העוטף בצפון, מה שיהיה השבוע. בני גנץ מגיע באמת למצב בלתי אפשרי מבחינתו, שבעצם דברים קריטיים לניהול המלחמה ולניצחון במלחמה לא מתרחשים. אבל ברשותך אני רוצה להרחיב. אני חושב שאנחנו ברגע, בסוג של רגע של אמת, וזה לא סתם שהמילה אמת עכשיו נאמרת, אמר אותה גזי איזנקוט ואומרים אותה אחרים. כן. בלהט של המלחמה, בצדק מובן, מסוים, נאמרו אמירות וניתנו הבטחות שאי אפשר למלא אותן. ואנחנו עכשיו עומדים מול מציאות הרבה יותר מורכבת.